שלום לכולם, הרבה זמן לא נפגשנו. סרטון קצר, אני הולך לפתוח את הקופסה הזאת, רק לתת לעניינים קצת קונטקסט. מה שקורה זה שלפני כמה שנים קניתי את הגופרו 3 השחור, והיא טבעה לי בים למרבה הצער, ולא היה לי את המצוף המפגר הזה. ואז קניתי את הגופרו 3 הגרסה הלבנה, וזה קרה ממש לא מזמן. כן, זה קרה משום דבר, היא נפלה בערך בגובה של מטר והיא נשברה. ובאותה תקופה פחות או יותר שמעתי על חברות סיניות שמייצרות מצלמות קטנות, דמוי גופרו, ובמקרה הגיעה לה המצלמה הזאת, וזאת היא מצלמה ממש ממש מחורבנת. בעיקרון היא פחות או יותר מתאימה להיות מצלמת אוטו, מעבר לזה לא הייתי משתמש בה לשום דבר אחר. היא מצלמת 720p, וגם ה-720p נראה כמו 480 שעובר סוג של אפסקייל דיגיטלי וכל הדברים, אבל בסך הכל זה מצלמה קטנה מבחינת גודל, היא פחות או יותר אותו גודל כמו הגופרו, טיפונית יותר גדולה, אבל יש לה מסך של הגופרו אין. בכל מקרה, בהמשך העניין הזה, הגופרו שלי נשבר, המצלמה הזאת לא שווה שום דבר. אז לפני כמה זמן הזמנתי את המצלמה הזאת. עכשיו הרגע פתחתי את השקית, ככה זה מגיע כשאתה מזמין את זה מחול. לא הדבר הכי מרשים בעולם. מזל שזה מצלמת ספורט שבאה בתוך קייס, אחרת הייתי אומר שקיבלתי מוצר הרוס. קצת לעבור על מה יש בחבילה עם המצלמה הזאת. ב-4K, אפשר לצלול איתה עד 30 מטר, מצלמת 16 מגפיקסל, תומכת עד כרטיסים של 64 ג'יגה, 170 מעלות, לווי-פיי, והיא מצלמת H264. בוא נפתח את הקופסה. מקבלים גב שקוף, שתי מאונטים שיש להם בורג שאפשר להבריג אותם לחצובות, חיבור לכידון של אופניים או לשלדה של אופניים, זווית, מטען, אני לא יודע איך קוראים לחלק הזה, זה סוג של לשונית שמתחברת בין הבסיס למצלמה עצמה. עוד ברגים שהם לא מדבקות שאפשר להבריג לחצובות, כבל המתן, גב פתוח אם אתה רוצה להקליט עם סאונד או אתה לא רוצה להשתמש מאיזושהי סיבה בקייס פלסטיק. מקבלים פה גם כבל עם ברזל די חזקים, והזיכונים זה דווקא היה מאוד יעיל. אני חיברתי את המצלמת אקשן שלי לקסדה של האופנוע בזווית של הצד, ואחד מהפעמים שהכנסתי את זה לתוך הארגז של האופנוע לא שמתי לב שנתתי לזה מכה, אז זה דבר נחמד. אלה הם דברים האלה, זה אפשר להשתמש באבים כדי להתחבר דרך המאונטים האלה שהם גם מדבקות, אפשר גם להעביר בהם את הסקוטשים ואז אפשר לחבר את זה ליד או לחבר את זה למשהו אחר אם אתה לא רוצה להדביק את זה באופן קבוע. זה חלק שאין לי מושג מה עושה, לא הצלחתי להבין את זה בכלל. למעשה זה קליפ עם איזשהו... ובנוסף מקבלים עוד שניים כאלה שאפשר להשתמש בהם בתור זווית. אם אתה רוצה להתחבר מהכסדה ולטות אותו ימינה נניח, אז יש לך עוד זוויות. כמובן המצלמה עצמה וחוברת הדרכים מפגרת. אם מגיעה תאונה, המסך עובד. בוא נראה כמה בטריה יש בזה. קו אחד. עכשיו השאלה היא למה יש לי את המצלמה הזאת פה על השולחן, זה בגלל שלמרות שזה לא אותו חברה, המצלמה הזאת אין עליה חברה, לא רשום עליה שום דבר, ולזאת קוראים אקסטרים שוט. אחד מהדברים המעניינים הם, הן מרגישות כמעט אותו מצלמה, הן נראות באופן כמעט זה אותו גודל. המסך במצלמה החדשה היא קצת יותר גדול, אבל מעבר לזה אי אפשר היה למצוא את ההבדלים. שני כפתורים מהצד, כפתור אחד מלמעלה, כפתור אחד מקדימה. אם זה לא ברור, כבר הזמנתי אחת כזאת, זאת השנייה למעשה שאני קונה. כבר יש בדף, יש כבר בדף שלי סרטון שאני העליתי מהמצלמה הזאת, איזשהו fast forward סתם שאני נוהג. בגדול אני יכול להגיד שהתמונה של המצלמה הזאת מגיעה עם המון המון צבע, סיטואציה מאוד מאוד גבוהה וחידוד בינוני. האמת לא יצא לי יותר מדי להיכנס לזה ולראות אולי אפשר קצת להנמיך את הסיטואציה. עוד משהו שאני יכול להגיד על המצלמה הזאת זה שגם במצלמה הזאת לא נראה לי שזה 4K אמיתי. אני לא חושב שזה HD שעבר הכפלה כפול 4, אבל אולי זה 1440 או משהו בסגנון הזה, ומשם הם עושים איזשהו סוג של אפסקייל בתוכנה. אפשר לראות את הווידאו של המצלמה הזאת, אני אולי אשים עכשיו על זה
שה-HD נראה קצת חלול, כאילו העומק של הצבע בנקודות מסוימות, בעיקר באזורים בהירים, נראה כאילו שהוא מרוח לגמרי. מה שאני יכול להגיד שבאופן די מפתיע, המצלמה הזאת שהיא מצלמה של $50, עושה תמונה הרבה הרבה יותר טובה מהגופרו 3 גרסה לבנה. אוקיי, מה יש פה בתפריט? בשביל להיכנס לתפריט, לוחצים על הכפתור מקדימה, מדפדפים בין הפונקציות. מצלמת וידאו, מצלמת סטילס, מצלמת סלומו שהיא עושה 720x90 פרימים לשנייה. לראות את התמונות שכרגע עדיין לא צילמתי כלום, אז אין שום דבר. והגדרות, לחיצה על הלמעלה, נכנסים להגדרות. רזולוציה, וידאו רזולושן, 4K, 2.7K, 1080x60, 1080x30, 720x90, 720x60, 720x30, וזהו. אפשר לבטל את הקלטת סאונד, אם אתם כן משתמשים במצלמה הזאת בשביל מצלמת רכב, אפשר לבטל את הקלטת סאונד. פונקציה של טיימלאפס, שהוא יצלם כל כמה שניות ואז הוא תופר את זה לסרט. אפשר לעשות פה פיצוי חשיפה, פלוס עד פלוס 3 ומינוס 3. ווייט בלנס, אפשר לקבוע פה ווייט בלנס באופן ידני. טוב, זה היה באמת וידאו מהיר, אני אצלם איתה קצת, אני אוסיף בזמן הוידאו הזה שיהיה וידאו עם שצולמו מהמצלמה הזאת. בגדול אני יכול להגיד שיש לי אחת כזאת, בשביל המחיר ובשביל המוצר והכמות האביזרים שמקבלים, בסך הכל זאת מצלמה מאוד מאוד נחמדה. בסדר, טוב לחזור, אני אשתדל לחזור ולהראות עוד קצת דברים. וזהו, להתראות בינתיים.